ראש השנה נחגג ביומיים הראשונים של החודך העברי תשרי. ראש השנה נחגג ביומיים הראשונים של החודש העברי תשרי. ראש השנה מציין את יום בריאת העולם. ראש השנה מציין את יום בריאת העולם. סידור התפילה של ראש השנה נקרא מחזור. סידור התפילה של ראש השנה נקרא מחזור. סליחות הן תפילות מיוחדות הנאמרות בימים שלפני ראש השנה. סליחות הן תפילות מיוחדות הנאמרות בימים שלפני ראש השנה. לראש השנה יש שלושה שמות נוספים. יום הדין, יום הזיכרון, יום תרועה. לראש השנה יש שלושה שמות נוספים יום הדין, יום הזיכרון, יום תרועה. יש מנהג לאכול חלות עגולות בראש השנה כדי לסמל את מחזור השנה. יש מנהג לאכול חלות עגולות בראש השנה כדי לסמל את מחזור השנה. מצווה חשובה בראש השנה היא לשמוע את קול השופר. קרן של איל. מצווה חשובה בראש השנה היא לשמוע את קול השופר. קרן של איל. בשופר משמיעים שלושה סוגי קולות. תקיעה, שברים, תרועה. בשופר משמיעים שלושה סוגי קולות. תקיעה, שברים, תרועה. שמעתי את תקיעת השופר בבית הכנסת. שמעתי את תקיעת השופר בבית הכנסת. לפי המסורת היהודית, שלושה דברים יכולים להשפיע ביום הדין. תשובה, תפילה וצדקה. לפי המסורת היהודית, שלושה דברים יכולים להשפיע ביום הדין. תשובה, תפילה וצדקה. רבים קונים בגדים חדשים לחג, ומברכים עליהם ברכת שהחיינו. אנשים רבים קונים בגדים חדשים לחג, ומברכים עליהם ברכת שהחיינו. נוהגים לאכול בראש השנה סימנים, מאכלים המסמלים ברכות ותקוות לשנה החדשה. נוהגים לאכול בראש השנה סימנים, מאכלים המסמלים ברכות ותקוות לשנה החדשה. אנו טובלים תפוח בדבש ומברכים. שתחדש עלינו שנה טובה ומתוקה. אנו טובלים תפוח בדבש ומברכים, שתחדש עלינו שנה טובה ומתוקה. אנו אוכלים רימון ומברכים, שנהיה מלאים זכויות כרימון. אנו אוכלים רימון ומברכים שנהיה מלאים זכויות כרימון. שנה טובה! שנה טובה!